כל אדם בחיים שלו מחפש להצליח. אני חושב שזה הדבר היום שכולם מחפשים, ללכת, להשתלם, ללמוד, נהיה הרבה מודעות. פעם שאני הייתי ילד, כל אחד מי שהיה דרוויש נשאר דרוויש, זה שעובד מי שהיה עובד בזה עבודה יכול לעבוד ב-200 שנה. נשאר אותו דבר, לא מעניין אותו, מבסוט ממה שיש לו. היום הוא... זה תדעו לכם, זה אחד הסימנים של המשיח, אנשים מחפשים להתקדם, הוא מחפש להפיק מעצמו משהו, כי באמת זו הדרך להגיע לקדוש ברוך הוא. אז אנשים היום מחפשים להצטיין ולהשתלם וללמוד עוד, והשתלמויות, ואל תשאל מה, רבותיי, אני אומר לכם, זה דברים שלא היו. לא היו, מי שישאר את המבוגרים ביניכם? מי? זה היה נדיר, היו כאלה, זה נדיר, נדיר. רבותיי, היום זה משהו שהוא כל כך מצוי. ואנשים היום אוהבים ללכת להרצאות וללכת לכל מיני דברים שהם יהיו יותר מבינים עניין ויותר חכמים ויותר לזה. ומישהו זוכר שהיינו ילדים שהיה דבר כזה שהיה כל כך הרבה דברים כאלה שלוקחים ילד לקח אותו ל... איך זה נקרא? אבחון פסיכולוגי, אבחון דידקטי. היית אומר דידקטי, את מי דידקטי? מה אתה מבלבל את המוח? לא יהיו מבינים מה אתה מדבר בכלל. ורטלין, מי רבותיי, מי הכיר את הדברים האלה? רבותיי, אני אומר לכם, זה דור. לא היו דברים כאלה. הקשקושים שיש היום זה משהו מטורף. ואנשים היום פשוט, זה הדור, זה הדור. לא יעזור לאף אחד כלום. זה המציאות של היום. זה ככה המציאות של היום. פעם היו, ילד שובב. ילד שובב, מה אתה עושה? היפר-אקטיבי. מישהו זוכר כזה? אני זוכר היפר שוק. זה מה שאני זוכר מהיפר. חוץ מזה אני לא זוכר היפר אחר. היפר-אקטיבי, היפר-ווליו, היפר-וולבו. לא היה. לא היו את הדברים האלה. הוא ילד שובב, אין מה לעשות. שובב, היו מתנהלים איתו איך שמתנהלים עם ילד שובב. היו מנסים להיות חכמים, לכוון אותו. יש כאלה שהצליחו, יש כאלה שהפסידו. אבל רבותיי, בדור שלנו כולם מחפשים ללכת לכל מיני סדנאות חינוך וסדנאות לזוגיות וסדנאות אנשים, בקיצור רבותיי, הצד השווה שבין כולם רוצים להצליח. אדם רוצה ברכה, יהיה לו ברכה בחיים שלו, הוא רוצה לעבוד, שיהיה לו כסף, הוא רוצה שלא יחסר לו, הוא רוצה שהוא אף פעם לא יהיה מצומצם, הוא רוצה ש... הילדים שלו יצליחו. בקיצור רבותיי, המילה הגדולה, ברכה, זה מה שהאדם מחפש. מי מאיתנו לא רוצה ברכה? אנשים חייבים לעשות את כל הסגולות של העולם כדי להגיע לברכה. כל הסגולות של העולם, תן לו, הוא יעשה, או בלבד שהוא יגיע לכלל ברכה. וכולם רוצים לברוח מכללה. זה דבר שממש מוטבע אצל כל אחד, ואם מישהו ידע שבאמת מישהו קילל אותו ו... אני רואה אנשים, וואו, הרב תסיר מעליי, מה להסיר? תסיר את הכללה, כללו ועשו ונך תדע מה עשו לי, כישופים, סיפורים. אתם יודעים, אני רוצה לומר לכם משהו. ברכה, דבר מבורך, זה כמו מעיין נובע. ברכה זה המשכיות. תמיד שהיו מושכים את המלאכים, היו מושכים אותם ליד מעיין. תמיד. כל משיכה של מלך שהיו מושכים אותו, משהו, למה זה משיכה? היו לוקחים שמן, שופכים לו על הראש, והיו מושכים לו את השמן על הראש בצורה של נזר. ככה היו עושים לו על הראש, וזה ככה היו מושכים את המלאכים, כמו שמשכו את שלמה המלך, על הנהר, כדי שלסמן שתימשך מלכותו, ותבורך כמו הנהר, שמתרבה במימיו, והוא זורם. ברכה, שלמות. אדם רוצה להיות מבורך. מה באמת, רבותיי, הדרך להשיג ברכה? איך אני יכול באמת להתברך? הרי אתם יודעים, אדם יכול להרוויח המון המון כסף. אבל אם אין ברכה בכסף שלו, זה שווה, סליחו לי על הביטוי, זה שווה קדחת. אדם יכול להרוויח הון ואין לו כסף. כי ברכת השם היא תעשיר. אתם יודעים מה זה? ברכה של הקדוש ברוך הוא, אין מעצור על השם להושיע ברב או במעט. מי שמכיר את הסיפור עם אליהו הנביא, עם אלישע הנביא, עם האישה הצורפית, שהוא הגיע אליה הביתה, והוא שאל אותה, מה יש לך בבית? ואמרה לה, אין לשפחתך כל כי היא מסוך שמן. אתם יודעים מה זה הסוך? חזל אומרים, מסוך שמן, יאללה בקבוק.
אין שמן. אבל אם אתה מכניס את האצבע, אז זה סך לך את האצבע, נכון? השמן הוא דבוק בדפנות. זה מה שיש לי. אמר לה יופי, הברכה לא יכולה לחול על ריקניה, כך אומר הזוהר הקדוש, ברכתה לא שריה בריקניה, לדבר רק לא יכולה לשאול ברכה. צריך משהו שישרה ברכה. אז יש סוך שמן, בואי, כנסי לחדר, סגרית הדלת, את ובנך. למה? ברכה צריכה להיות מקום סמוי. אין ברכה שורה לה בדבר הסמוי, יאי. סגרית הדלת, בעדך ובעד בנך, ותתחיל לשפוך מהבקבוק הזה לכלים ריקים. כמה תשפחי יהיה. וכך היה. וכך היה, זה היה הסיפור עם האישה, זה הייתה אשתו של עובדיה הנביא, אשתו של עובדיה הנביא, עובדיה הנביא מי שלא יודע, ועובדיה היה ירא את השם מנעוריו, הוא היה קודש קודשים, הוא בזמן אחאב הרשע, אשתו איזבל, כן, היא איזבל, כן, זה היה מחבורת הזבל, אז היא האישה הנוראה הזאת, היא הרגה את כל הנביאים, ועובדיה הנביא החביא, 50 נביאים, 50 נביאים. למה הוא יחביא 50-50 במערה? הוא למד מיעקב. אמר אם יבוא אל הצו על המחנה אחת ועיקר, יחנה שם לפלטה. כך הוא שם 50 נביאים בכל מערה, ויחביא אותם. והיה נותן להם לאכול לחם ומים על חשבונו, אבל לא היה לו כסף. הוא לקח כסף בריבית מיורם, הבן של אחיו, היה משלם לו בריבית, כדי להכיל את הנביאים האלה. ואחיו לא ידע. וזה באמת מה שאתם שומעים כל הזמן, שבדורו של אחיו הולכים למלחמה ומנצחים. למה? כי לא היה ביניהם לשון הרע. ידעו שעובדיה מחביא אותם, ואף אחד לא דיבר לשון הרע ולא גילה למלך. תראו לעצמכם רבותיי, כל עם ישראל, מלא עובדי בעל, אף אחד לא מעיז ללכת ולהגיד או מחביא. אתם מבינים מה זה אין לשון הרע? אין דיבור. פלא שהם הולכים למלחמה ומנצחים? פילי פלאות. הולכים למלחמה, מנצחים, חוזרים שלמים, אף אחד לא מת, אף שכל עובדי עבודה זרה. וזה לא הנושא שלנו עכשיו. על כל פנים רבותיי, ועובדיה הולך ולוקח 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 בריבית. ביום אחד, ואישה אחת מנשי הנביאים באה אל אלישע וצעקה אל אלישע. הושיענה, מה קרה? אמרה לו, תשמע, עבדך בעלי, שהיה עובדיה הנביא, היה ירא את השם מנעוריו. ותדע לך שהוא לקח כסף מיורם בריבית ואין למה לשלם, והוא מת. הוא מת. ועכשיו בא הנושה, הוא מבקש ממני כסף, איפה אני אביא לו? אז הוא רוצה לקחת את שני הילדים שלי בעירבון. אתם יודעים, הוא ייקח את הילדים שלו בדי הנביא, מה הוא יעשה מהם? מה הוא יעשה מהם? נביא הבא, לא יעשה מהם. מה עושים? ואישה אחת מנשי הנביאים צעקה אלה לאישה למור עבדך אישי מת, מה אני עושה? ואתם מה אמר לה? אמר לה, אל תדאגי, בואי הביתה, מה יש לך בבית? תסוך שמן, תכנסי לחדר, את ובנך, תצקי. תצקי, אותה הביאה כלים, ויוצקת, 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 ויוצקת. נגמר לה הכלים, אמר לה, כלים ריקים, אל תמעיתי. תחפשי מאיפה שיש מהשכנים, שיש לו כלי ריק שיביא לה. הוא אמר לה, תשלמי את הכסף לנושים בכסף של השמן, ואת ובנייך תחיי בנותר. חז"ל אומרים, ובנייך, בנייך ובני בנייך, עד עולם יחיו בנותר. נהיו עשירים גדולים מזה. ממה? משמן שהיה מרוח על הבקבוק מבפנים. תגידו לי, זה הגיוני? אנשים שומעים על הבקבוק של הערק של הבבא סאלי. זה יכול להיות. אנשים יבואו בבבא סאלי, יושבים לידו, זה דברים שכולם ראו, זה לא אחד מספר לך. הוא היה יושב בשולחן, לוקח את הבקבוק של הערק, כותף אותו עם הגבד, ומוזג, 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 ומוזג. רבותיי, בשולחן של הבבא סאלי לא היה 20 איש, זה מאות אנשים יושבים, מישהו יודע שמי שמגיע לבבא סאלי, הוא מוזג לך כוס, מלא אותה עד הסוף, ואתה לא יודע לשתות הרק, הוא אומר, שתה את כל הכוס. הרב, שתה את כל הכוס. הרב, אני נוהג, שתה, לא יקרה לך כלום, שתה. אני מכיר אנשים שלא יודעים לשתות כלום. הוא אומר לי, הרב, שלוש כוסות, ואני נוהג הביתה בלילה, רגיל, יותר טוב מרגיל. אין הגיון, הוא אומר, אל תפחד, תשתה, זה הרק שלי. ראשי תבות הרק, קבל רינת עמך. שתי, אתם יודעים מה זה? שלוש כוסות ערק? אל תנסו אפילו בבית, אני מציע לכם. רבותיי, אין לך ראש בכלל, זה, ערק זה אין לך ראש גם. זה משחטה זה הדבר הזה. והבבא סאלי ממוזג ומוזג ומוזג, והבקבוק לא נגמר. ואל תגידו שהוא החליף בקבוק. פעם הבאה הוא אותו בקבוק מוזג ומוזג ומוזג, זה לא נגמר. זאת אומרת, אם היית מביא חבית, הוא מלא לך אותה עוד חבית, הוא גם מלא לך אותה ועוד חבית. ברכת השם איתה השם. צריכים לדעת רבותיי שכשיש ברכה זה משהו שנובע,
זה לא נגמר. אם אנחנו מדברים עכשיו על מעיין, מעיין הוא נובע. הוא נובע, זה ברכה של הקדוש ברוך הוא, הולך ועולה ממעמקי האדמה, והוא משקה ומשקה. צריכים לדעת, רבותיי, אם אני רוצה להגיע לכלל ברכה, יש בר מינן דבר בתורה שנקרא ארור הגבר, ויש ברוך הגבר. ארור הגבר אשר שם בשר זרעו, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, והיה אדוני יבטחו. מי נקרא ארור? ארור זה אחד שבר מינן, שלא תדעו, ארור זה אחד מקולל, הוא נוגע בזהב, נהיה חול. הוא יבוא לים, הוא יהפוך ליבשה. לא הולך לו כלום, זה אדם ארור. אני לא מדבר עכשיו שאחד שנולד במזל, הגמרא אומרת שמי שנולד במזל שאין לו, אז לא יהיה לו. מי זה היה שם? לא מסכת תענית. מי זה היה שם? תזכירו לי את השם שלו, רבי, שנולד במזל שהיה עני, מי זוכר? מה אומרת שהוא היה עני מרוד? הוא היה עני מרוד, והלך ועבד, הלך ועשה הקזת דם, ואחרי הקזת דם צריך לאכול משהו, לא היה לו מה לאכול, הוא אכל שום, תראו לעצמכם. הוא אכל שום, בלעזר בן פדת, בלעזר בן פדת. בלעזר בן פדת, לא היה לו מה לאכול, הוא אכל שום. הוא אכל, תראים לעצמכם אחד לא מה לאכול, הוא אכל שום אחרי הקזת דם. זה לא הקזת דם שלנו עושה תרומת דם. הקזת דם זה מוציא לך דם. ולא היה לו מה לעשות, אז הוא אכל את השום הזה, והוא נפל ונרדם. התעלף. חכמים באו לבקר אותו, אז הם רואים שפתאום הוא התעורר ומחייך, והם רואים שיוצא לו מהמצח ניצוצות. ניצוצות של אש. בואו לא תגיד, מה זה? מה היה פה? אמר להם, אני אגיד לכם מה קרה. הוא נרדם. והקדוש ברוך הוא כביכול נגלה אליו ואומר לו, אלעזר בני, מה יש לך? למה אתה ככה? אומר לו, מה יש לי? תראה איך אני נראה, מה יש לי? אין לי. מה יש לי? מה יש לי? אין לי. אין לי כלום. אתה שואל אותי מה יש לי? אין לי. תראה למה זה הגעתי, וואלה, אחרי כזה אדם אוכל שום. אנשים אומרים שהחיידקים מתים מהשום, גם אני כמעט מתתי מהשום. זה לא החיידקים מתים, אתה הולך למות. ואין לך שום. מבורא של עולם, מה זה? אמר לו, מה אני אעשה? אתה נולדת במזל של עני. אבל בוא אראה לך את מה שמחכה לך לעולם הבא. אני אראה לך מה מחכה לך לעולם הבא. מה הראה לו? הראה לו הקדוש ברוך הוא נחלי הפרסמון, כי מדומני הגמרא אומרת 120 נחלי הפרסמון. אמר לו, הנה. אמר לו, ריבונו של העולם, מה אמר רק? תן לי עוד. אמר לו, מה יהיה בשביל החברים שלך? רק לך אני אתן. תשמעו מה הוא ענה לשם. אמר, ריבונו של העולם, מה אני אבקש מבן אדם שהוא מוגבל? כאילו אתה נותן, יעני, תשמע, לא יספיק לאחרים. מה אני מבקש מאדם שאין לו? אתה בוא העולם, תן לי. אז הקדוש ברוך הוא מהתשובה שלו, נתן לו צ'קלווין במצח. תלק, מה יהיה בעסקות לה? נתן לו אחד במצח, אומר, מזה יצא לו ניצוצות של אש. וככה הוא התעורר. הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, סליחה, לפני זה, הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, אמר לו, תגיד לי, אתה רוצה להיות עשיר? אני צריך להחזיר את העולם לתוהו ובוהו כדי לתת לך כסף. כי אתה נולדת בלי מזל. אמר לו, כמה זמן נשאר לי לחיות? מה שחייתי יותר או מה שנשאר לי יותר? אמר לו, מה שחייתי יותר. אמר לו, אם כן, לא בעינה. עזוב, לא רוצה. יש מצב שאדם נולד במזל כזה, שאין לו. מה אומרת, חיה, בני חיה ומזונה, לבזכות הטל ימילתה במזלה טל ימילתה. זה לא תלוי בזכויות, זה תלוי במזל. אבל צריך לדעת דבר אחד. רבותיי, צריך, כשאדם כבר יש לו ופתוח לו, לפעמים יש מצב שזה נסגר לו, זה כן. יש אחד שזה נסגר, למשל רבי אברהם אבן עזרא. רבי אברהם, שכן אומרים אבן עזרא, מה זה אבן? אבן. רבי שלמה אבן גבירול, הבן של גבירול, אבן, הבן שלו. כן? אז רבי אברהם אבן עזרא, עליו השלום, הוא היה עני מרוד. עני מרוד ברמות שאין דברים כאלה. אתם יודעים, הוא היה אומר ככה, אם אני אמכור תכריכים, בגדים של מתים, אף אחד לא ימות. אם אני אמכור נרות, השמש לא תשקע אף פעם. לא הולך לו כלום. לא, אין. אם אני אלך לשר, אני אגיע אליו, יגידו לי רחב. כאילו, מה שאני לא אעשה. הוא מספר שיום אחד הוא ירד במדרגות, ואחד השכנים רצה לתת לו כסף. אז הוא שם, נגיד, כמו היום, $100 במדרגות, ואמר, זה דרך של כבוד. רבי אברהם בן עזרא ירד, ירד זה, ויקח. אז הוא מחכה למטה לראות אם הרב יורד מחוייך ושמח, הוא רואה אותו רגיל.
בא לו הרב, לא ראה משהו במדרגות, אומר, אגיד לך את האמת, היום רציתי להודות לקדוש ברוך הוא על הראייה, אמרתי, בוא נרד עם עיניים סגורות כמו עיוור, ונרגיש איך עיוור מרגיש. אין מצב שהוא גם ימצא את מה שיש במדרגות, אומר לו, היה שם $100. יום אחד הוא היה מאוד, הוא היה תקיף, יום אחד הגיע, באמת הגיע עד מצב של פת לחם, אז הוא דפק באיזה בית של עשיר אחד, והוא היה רב, היו קוראו לו הרב מן. אז הוא דפק לו בדלת, ביקש ממנו צדקה, אמר לו, שמע, אין לי מה לאכול, תעזור לי. אז הוא נתן לו איזה אגורה שחוקה, שאי אפשר לקנות עם זה גם מסטיק. אז הוא אמר לו, תעזור לי יותר. אמר, ראיתי בבית המחצה החוצה. אז הוא כתב לו על הדלת, היה כתוב הרב מן. אמר לו, אני מברך אותך כמו שהשם ברך את אברהם, מוסיף לו עוד היי, גם אני מוסיף לך, מיום יוקרא שלך מן אלא המן. ככה כתב לו על הדלת שלו. כן, זה היה, אתם יודעים, הוא פעם, הוא היה חולה בעיניים שלו. חולה בעיניים, הוא לא יכל לראות בעיניים שלו. אז יום אחד הוא שמע על הרמב״ם, שהוא רופא גדול, למה זה כמו של הרמב״ם. אז הוא עשה דרך מאוד ארוכה להגיע לרמב״ם. איך שהוא הגיע לרמב״ם, אמר לו, אמר, תגידו שרבי אברהם בן עזרא מחכה לו. אמר, תכניסו אותו, איך שיסתכל עליו. תקחו אותו, תסגרו אותו בתוך הדיר של החזירים. למה אתה עשה לי כך? סגרו אותו בפנים, זה ישב על הארץ ובכה, מסריח. מה זה בושה כך עושים לרב? זה רבי משה בר מימון, מה קרה לו? מה, הוא השתגע? אולי זה לא הוא, אולי עבדו עליי. בוכה, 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 בוכה. שעות יושב על הארץ בוכה. עד למחרת לא הפסיק לזרום לו זרם של דמעות. בא הרמב״ם למחרת פותח את הדלת, שלום עליך רבי אברהם בן עזרא, שלום עליך מורי ורבי, בוא, אורך ורבך, ככה עושים מורי ורבי, זורקים אותו בתוך דיר של חזירים, תגיד, אתה לא מתבייש? איך אתה לא מפחד מכבוד התורה? אמר, קודם כל אתה חייב למחול לי. בשביל מה באת לפה? אני באתי שתרפא אותי, ואתה נותן לי עונש? אמר לו, חס ושלום, זה היה ריפוי. לא ריפוי? אומר לו, לא שנכנסת אצלי. אני לא הייתי צריך שתדבר, ראיתי את העיניים שלך שיש לך מחלה נוראה, והמחלה שלך שהייתה לך, זה היה לפקוט הרבה. מה, אני ארביץ לך? ידעתי שאני אסגור אותך בדרך חזירים, אתה תפקה, וזה הנה, אמר, עכשיו אני רואה אותך, אתה בריא. אתה יכול ללכת הביתה. התחבק עם הרמב״ם, נשאר, אומר, בואי, אני באמת, הכל בסדר. אתה אמר לו, זה היה התרופה שלך. זה גאונות. אבל מה שאני אומר את זה, רבותיי, תראו יש אנשים שנולדו במזל של חוסר. בסדר? אבל תדעו לכם, רבותיי, ברכה. אדם שכבר יש לו ביד משהו, אין ברכה שורה אלא בדבר הסמוי מן העין. הרבה הרבה תלוי דברים גם כן בהסתרה. אדם שיותר מדי אוהב להראות את עצמו וכו'. ודאי שזה גורם לפתיחת עיניים של אחרים ולגרום לו לחיסרון גם כן. פגיעה של עין הרע זה לא דבר, זה לא בדיחה. זה דבר שקיים. אבל על כל פנים, רבותיי, צריכים ברכה. בברכת השם היא תעשיר. מה שמעשיר את האדם, רבותיי, זה ברכה של הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו בעולם הזה יכולים להשיג את הברכה? מהי הברכה? ללכת למקובלים, ללכת לכל מיני, אני יודע מה, מגידי עתידות, ללכת לכל מיני אנשים שיתנו לנו חתיכות חצץ, כל מיני, אני יודע מה, עלים לשרוף. זה באמת העניין. מה הסיפור הזה? מה אנחנו צריכים לעשות, רבותיי, כדי להגיע באמת לדבר הזה שקוראים לו ברכה? מה זה? רבותיי, תדעו לכם. אני לוקח דוגמה, אדם לקח קמיע, והוא בטוח שיש לו קמיע, הוא הולך להיות עכשיו הכי מוצלח בעולם. אני רוצה לומר לכם בצורה חד משמעית שלא משתמעת לשני פנים. אני אספר לכם סיפור, יום אחד הגיע אליי ביהוד מישהו, ומישהו הביא אותו אצלי ואמר לו, אמר לי הרב, הוא צריך ממך איזה עצה. אמרתי לו כן, אז הוא מספר לי שהוא בן אדם שעובד בשיפוצים בצורה מטורפת מבוקר עד לילה ואין לו זמן לנשום, יש לו ים של כסף. בתקופה של 3 חודשים הכל סגור לו, הכל סגור לו. אמרתי לו, תגיד לי, יש לך קמיעים בבית? אמר לי, שק, כזה חבילה. אמרתי לו, תביא לי את כל הקמיעים לפה. היה מבסוט, הוא בא להתגאות, להראות לי כמה קמיעים יש לו, בטח הוא שולט גם ממטיבת הדרכיה. הוא יכול לפתוח כל השעה, פותח שערים בתבודיו, שני עיתים, חליפת הזמנים, יש לו כל המפתחות. הוא הגיע אצלי, ראיתי את הקמיעים, אמרתי לו, עכשיו, אתה רוצה להצליח? הוא אומר לי, כן. קחתי את השקית, קשרתי אותה, אמרתי לו, הכל לגניזה. הוא היה בטוח שאני רוצה להביא לו עוד קמיע.
אמרתי לך, זה סוגר לך הכל. שים בגניזה ודבר איתי. שים בגניזה, דבר איתי. רבותיי, הוא שם בגניזה, לא אגיד לכם שבוע ולא שבועיים, יום למחרת, רבותיי, הבן אדם עובד אש. אומר לי, הרב, אין לי מנוחה שנייה, 3 חודשים לא זז. עובד, אותו דבר. תמדו, תגיד לי. קמיה, זה לא בדיחה. רבי יהודה פתאי עליו שלום כותב, שכדי לכתוב קמיים, גם זה היה רבי יהודה החסיד, גדולה עליו, כותבים קמיים. לכתוב קמיה זה ללכת להתעסק עם כוחות התאומה, זה לעשות איתם ריב, זה לשגע אותם, זה לחסום אותם, זה לנעול אותם. עכשיו, לא כל אחד יודע לעשות את זה. ורבי יהודה פתאי אומר, שתדע לך, בדור שלי אין כבר אנשים שמבינים בקמיעות. זה לא סתם לכתוב את השמות, צריך לדעת מה לכוון בכתיבה של הקמיה. צריך לדעת להיזהר בזה, זה תורה שלמה. תראו בגמרא, זה מופיע בגמרא, מסכת שבת, קמיה מומחה, קמיה שאינו מומחה, זה מופיע שולחן ערוך. מרן מביא בהלכות טלטול בשבת, קמיה מומחה, מותר לטלטל, אסור לטלטל. מה זה קמיה מומחה? התמחה גברא, התמחה קמיה. יש התמחה גברא, הוא מומחה. אבל הקמיה שלו לא מומחה, הקמיה הזה עדיין לא התמחה. ויש התמחה גברא ולא התמחה קמיה, יש התמחה קמיה ולא התמחה גברא, יש התמחה גברא, התמחה קמיה. מה אני אכנס לכם עכשיו לכל זה? רבותיי, זה חתיכת תורה בפני עצמה. לא כל אחד יודע לכתוב קמיים, אפילו צדיקים גדולים לא ידעו לכתוב קמיים, לא כל אחד יודע. היום בדור שלנו, רבותיי, אני אגיד לשון הכי זהירה, רבותיי, הרב כדורי אמר, אני נשארתי האחרון שיודע לעשות את הקמיין האלה ובקושי. רבותיי, היום להתעסק עם קמיה, אני רוצה להגיד לכם, מי שמגרד לו הגוף, מגרד לו הגוף ומחפש בעיות, שיתעסק עם קמיות. אל תתעסקו בדברים הללו. תשמעו מה שאני אומר לכם. אתה רוצה ברכה? אנשים מחפשים קמיה. תגיד לי, יש קמיה יותר גדול מהקמיה של הקדוש ברוך הוא שזה התפילין? מהציצית שלך? יש קמיה יותר גדול ממעשה המצוות? ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה, וכללה. את הברכה אשר תשמעו, והכללה אם לא תשמעו. אותה אם אדם שומע בתור, במצוות השם, למצוות השם, לומד תורה. תורה היא מקור הברכה. שבת היא מקור הברכה. הנחת התפילין מביאה לאדם ברכה בעמלו, ברכה בידיו. הגוף של האדם, אדם בבוקר נוטל ידיים. קמת בבוקר מהמיטה. בואי נה, ידיים שם מלאות טומאה. זה מנחוס בידיים שלך. מה הפלא שאיפה שאתה לא תיגע יהיה מנחוס, יהיה לך לא טוב. תיטול ידיים. והנטילה צריכה להיות דווקא בכלי, דווקא, ודווקא שזה יהיה לסירוגין, וזה דווקא שזה יהיה בדיוק כמו שההלכה מבקשת ממך. אז זה מסיר לך את הטומאה, זה מסיר לך את הצרות, זה מסיר לך את הבעיות. אנשים עוברים היום, אתם יודעים כמה אנשים היום סובלים מחרדות. מרן כותב בשולחן ארוך, בהתחלה בסימן ד', מרן כותב שאם אדם לא נוטל ידיו מהדברים שמנו חכמים, זה גורם לפחדים, זה גורם לחרדה, מפחד ולא יודע ממה מפחד. לא גוזץ ציפורניו, חייב ליטול ידיים, ואם לא זה גורם לפחדים. זה לא פחדים, זה חרדות. מה זה חרדה? הוא פוחד, הוא לא יודע ממה, הוא לחוץ, משהו מלחיץ אותו, משהו משגע אותו, פתאום יש לו דפיקות לב, הוא לא יכול, הוא נהיה כפור, הוא לא יכול לזוז. הלו, אתה נותן ידיים, אתה קוצץ ציפורניו, אתה צריך ליטול ידיים. מישהו מקיס דם, צריך ליטול ידיים. רבותיי, אדם עשה תרומת דם, חייב ליטול ידיים. תרומת דם, חייב ליטול ידיים, זה נקרא כזה אדם. אדם שיוצא מבית הכיסא, מבית המרחץ, חייב ליטול ידיים. חייב ליטול ידיים. אדם שמסתפר חייב ליטול ידיים, קוצץ ציפורניים לעצמו חייב ליטול ידיים, לאחרים לא חייב ליטול ידיים, מספר ומסתפר שניהם חייבים ליטול ידיים. זה דברים שאם אדם הולך בין המתים, נכנס לבית הקברות, יצא, חייב ליטול ידיים. הלך בהלוויה בתוך דל אדמות של מת, חייב ליטול ידיים. זה דברים שאם אדם לא עושה אותם, גורם לו לצרות. אז אומרת, אני מחפש עכשיו שיהיה לי ברכה, אני מחפש שיהיה לי טוב, אני רוצה שלוות נפש. יש ברכה בעולם יותר משלוות נפש. תגידו לי, בן אדם יהיה לו את כל העולם ויש לו חרדות, שווה משהו חיים שלו. אין להם חיים לאנשים האלה. אז מה אתה רוצה לעשות? אז אם אני שומר על נטילת ידיים, זה ברכה. מרן כותב, כל המזלזל בנטילת ידיים, פה אני כבר מדבר על נטילת ידיים לסעודה. כל המזלזל בנטילת ידיים, חייב נידוי ונעקר מן העולם ונעשה עני. שמעתם? חייב נידוי. אתם שומעים איזה מילים אלה? נעקר מן העולם. מפחיד.
נעשה עני. עני ראשי תיבות על נטילת ידיים. רבותיי, שימו לב, מים ראשי תיבות מלא ידינו מברכותיך. עוד פעם, מים מאושר מתנות ידיך. שתי ראשי תיבות האלה, שתיים יוצאים מים. מים מלא ידינו מברכותיך. מדברים על הברכה. מאושר מתנות ידיך. ברכת המזון. כמה ברכה יש בה? מרן כותב שמי שמכוון בברכת המזון מובטח לו שמזונותיו יהיו מצויים לו ברבע. אתם יודעים, בברכת המזון, מי שמברך אותה כתוב שהוא מסלק מעל עצמו, אומר רבח אף וחמה. הוא אומר, תחפש בכל ברכת המזון. טעות פי לא תמצא בכל ברכת המזון. כי אין בה אף, אין אף ואין חמה שולטת באיש הזה. זאת אומרת רבותיי, שאין, לא תמצאו עד פי סופית בברכת המזון, אין דבר כזה. לא תהיה, לא תמצא. אדם צריך לראות, בוא הנה, תראה מה זה ברכת המזון. תברך מילה במילה בכוונה. שכאלה ברכת המזון בשבילם זה עונש. הם מברכים את זה בצורה הכי מהירה, אני לא מצליח להבין, אני לא הגעתי עדיין לפותח את ידיך, והוא כבר פותח, הוא פותח את הרגליים, זה ככה, עושים. מה אמרת שם? ריבונו של עולם, איך אפשר בכזו מהירות לסיים ברכת המזון, רק אם הוא אמר את זה בראשי תיבות, וגם זה אני בספק. במהירות שהוא אמר, גם בראשי תיבות, לא יודע אם אפשר להספיק לסיים. למה כל כך מהר? מה הבעיה? לא הבנתי. אתה מברך את הקדוש ברוך הוא, תברך לו תודה על הלחם שאכלת. אתה מודה לו על הארץ הטובה אשר נתן לך. אתה מתפלל על ירושלים עיר הקודש, ותבנה ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו. מה כל כך נורא בזה? אתה אומר ברכת הטוב והמיטיב, הוא היטיב לנו, הוא מיטיב לנו, ייטיב לנו, גמלנו, הוא גמלנו, יגמלנו לעד. בוא'נה, מה העניינים איתך? תגיד, עד כדי כך, באמת, עד כדי כך אנחנו רחוקים מהשם. אתם יודעים, סיפרתי לכם, היה פעם איזה מישהו. הלוואי שנראה את העולם כך. הוא בא לרבא שלו. אנחנו מתקרבים הרי לחודש אלול. ראה אנוכי יותר לפניכם היום בחרוק ללה, ראו אלול, הגיע. שבת הזאת מברכים חודש אלול. שבוע הבא, מיום ראשון, לא זה אחריו, ומתחילים סליחות, מוצא שבת, סליחות. מה אנחנו נאמר בוידוי ביום הכיפורים? הזכרנו את השם בלא כוונת הלב. ברכנו ברכה חטופה, ברכה בבחיתה. בואי נה, ענינו אמן יתומה, אמן כתופה, אמן יתומה. בואי נה, מה, למה? הכל סתם כזה וכזה מהירות, בחטף. רבותיי, אנחנו בני אדם, גם אני אדם, אני מבין את זה. אבל אסור לנו להבין את זה. אני צריך להגיד לעצמי, בואי נה, אני לא רוצה להיות כזה. אם כבר, אז כבר. הרי אני כבר דתי, אז למה לא? אמרתי לכם מה אומר הבן ישחיה. הבן ישחיה אומר שאנשים שריב, ריב לשם יעימהם. כשהוא רוצה לריב איתם. למה? הוא אומר, תראה, הם נוטלים ידיים. הוא אומר, אתה כבר בן אדם שנוטל ידיים. אתה לא אחד שאוכל בלי נטילה, חס ושלום. אתה לא אחד שאוכל בלי ברכה. אתה כבר נוטל ידיים. למה אתה נוטל ידיים לא כמו, לא כהלכה? אתה כבר נוטל. אז הוא נוטל את זה ככה, כאשר יענה בזלג. למה? מה עם אחרונים? למה תיטול לא כמו בן אדם? למה תיטול לידיים מים אחרונים כמו בן אדם? למה מים אחרונים אנשים מזלזלים בהם, שמים על קצה? אבל אתה נטילת מים אחרונים לכתחילה צריכה להיות עצוב כשרי אצבעות. אנשים שמים, לא, כתוב, מקובל, כתוב בהלכה אנשים קצת. מה זה קצת? קצת זה לא להרבות במים אחרונים. אבל שיגיע ויעטוף את המקום הזה, כאן, סוף כשרי אצבעות, מה זה קצת? קצת זה נגיעה? קצת זה איזשהו לכלוח של הידיים? ממש לא. ממש לא. אדם נוטל ידיים, בואי נלך מיד, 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 אחרי נטילת ידיים, צריך מיד לעשות למוציא. אסור לשעות סתם. טוב, בליל שבת, בשבת, מחכים לאחרים, נו. אבל לכתחילה צריך מיד. איך שנטלת ידיים, הגמרא אומרת, תכף לנטילה ברכה. תכף לגאולה, תפילה. תכף לסמיכה, שחיטה. אף אנו נאמר, אומרת הגמרא, תכף לתלמיד חכם, ברכה. עוד פעם, מה מביא ברכה? תלמיד חכם. מה זה תלמיד חכם? תלמיד חכם זה שאתה, חביבי, מכניס אותו אל ביתך. אתה עושה פרקמטיה לתלמיד חכם, אתה עוזר לו. יש לך תרומה לכולל, אתה מחזיק אברכים. הלו, זה נקרא תלמיד חכם, זה תכף, זה מחכה ברכה. זה תכף. אתם יודעים שפעם מישהו בא לרבנו הארי ואמר שכותב כואב לו הכתף, אז הוא אמר לו כן, כואב לך הכתף, כי כתף זה אותיות תקף, ואתה משתהה בין הנטילה לבין המוציא. תעשה את זה מהר ואתה תראה שזה יעבור לך.
זה כל דבר משפיע, כל דבר גורם, זה דבר גורר דבר. אז אתה רוצה ברכה, אז תיטול ידיים, כמו שצריך. נטילת ידיים, ריב לשם ממהם. למה אתה לא נותן כמו בן אדם? אמר רב חסדא, אמר אנא משאי מלוך אופני מיה, ויהבון מילי מנשמי מלוך אופני טיבותה. אני נותן הרבה מים, למשל נותנים לו מלוך אופניים של שפע. רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש מסופר שפעם רבי אלעזר בנו של רבי שמעון היה הולך בדרך והיה צריך שמישהו ככה יהיה חמר, זמנם היה חמר, לא היה מונית, אתה יושב על החמור והוא לוקח אותך. אז הוא עלה על החמור והיה חמר לוקח אותו, כל הדרך דיבר אותו רבי אלעזר דברי תורה ורואה מה זה, זה הדבר הזה, בן אדם עיין נובע כולו תורה, איזה הכל סתרי תורה, הם לא מדברים שם בזוהר גמרות, מדברים הכל דברים מיליונים. אז רבי אלעזר אומר לו, תגיד לי, אם אתה כזה חכם, מה זה אתה עובד לי חמר? אתה תלמיד חכם, אתה צריך להיות בראש ישיבה, למה ככה? אז הוא מספר לו, הוא אומר לו, תראה, אני הייתי מלמד דרדקה, אני מלמד תינוקות של בית רבן, בתלמוד תורה. ואני אגיד לך את האמת, הגעתי למצב שאין לי כסף, ולא יכולתי. אז הייתי חייב לצאת קצת, אתה יודע, לעשות לביתי. אמר לו, ככה? בוא איתי לאבא שלי. בוא איתי לאבא שלי. לקח אותו אצל רבי שמעון בר יוחאי, וסיפר לו. רבי שמעון בר יוחאי אמר לו, הכל בסדר, בואו לאכול, תתלו ידיים. כשהם נטלו ידיים, ראה רבי שמעון בר יוחאי שאותו בחור, אותו יהודי צדיק שרבי אלעזר הביא, נוטל ידיים בשפע. אז הוא אמר ככה, ריבונו של עולם, מלא ידיו מברכותיך. כך הוא אמר, וישבו לאכול. למחרת, אותו בחור, אותו צדיק שהגיע עם רבי אלעזר, אבל היה בשדה שלו, ומצא אוצר מלא זהובים, ונעשה עשיר גדול. מברכה אחת של רגע של רבי שמעון בר יוחאי, שהיה לברכה על מה לחול, הוא נוטל ידיים בשפע. רבותיי צריכים לדעת, הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם. אין ברכה בעולם גדולה יותר מקיום המצוות. אין ברכה בעולם גדולה יותר מקיום מצוות, ואין בר מינן כללה יותר מזה שהכללה והכללה אם לא תשמעו. אדם שלא שומע בכל השם, רבותיי, יכול להיות לו הכל אבל אין לו כלום. יש לו כסף, יש לו מכוניות, אין לו כלום, יש לו הכל ואין לו כלום, זה כללה. הוא לא נהנה ממה שיש לו. אל תבט אל יופיו ואל גבח קומתו כי מיסתיו. יש לו הכל אבל הכל מאוס, שום דבר לא נהנה. יש לו ואין לו, זה הכל פטה מורגנה, זה אצלו, זה יש עושר שמור לבעליו לרעתו, הוא לא נהנה מהכסף. אתה יכול לראות לעומת זה אדם עני מרוד שאין לו כלום, והוא שמח בחלקו והוא נהנה ממה שיש לו. באותו טיפה שהשם נתן לו, הוא מאושר, הוא הרבה יותר עשיר מזה שאתה רואה אותו, עם כל הבגדי מלכות ועם כל המכוניות פאר והשרד והבתים, לא שווה גרוש. תדעו לך רבותיי, כתוב בפסוק, השם אלוקיך עמך לא חסרת דבר. כך היה במדבר סיני שעם ישראל הלכו. אומר רבי, כמדומני שזה הרב מקוצק, אם השם אלוקיך עמך, אתה מרגיש את הקדוש ברוך הוא איתך, שום דבר לא חסר לך, לא חסרת דבר. אבל אם בכלל לא, אין, אתה שומע עליו, אם השם לא איתך, אז הכל חסר. אין לאדם שלמות. אני רואה אנשים, רבותיי, אני יושב עם אנשים, אני בתוך עמי אנוכי יושבת. אני לא יום ולא יומיים, יותר מ-30 שנה אני יושב עם זוגות, עם בני אדם. עצות, סיפורים, רבותיי, יכלה הזמן והם לא יכלו. אני אומר לכם, אנשים ממורמרים על החיים שלכם, מהחיים שלהם. אתה יכול לראות אותו מבחוץ מיליון דולר, רבותיי, במציאות הוא לא שווה 30 אגורות של היברך דוד. לא שווה. אבל האדם הזה גמור מתחילתו ועד סופו, מכף רגל ועד ראש, אין בו מתום, פצע וחבורה מקטריה. כולו רע לו. רע לו. זה נקרא ברכה? זה כללה. אדם שיש לו ולא נהנה, זה כללה. אדם שאפילו אין לו ונהנה, זו ברכה. רבותיי, התורה לא מדברת על, בדרך כלל על מצויות של הרבה. לא. לא מרובכם מכל העמים חשק השם בכם כי אתם ממעט. ברור, למה לא חפש את הגדול? קורבן עני ונפש כי תקריב קורבן מנחת סולת. נפש, זה נפשו יקריב. אני אוהב את זה, אחד המרבה ואחד העמיד, וכבד לבו של אבי שבשמיים. הוא עלה על כולנה. הקדוש ברוך הוא לא מחפש את הגדולים. רבותיי הקטנים, אלה שעושים עם הלב שלהם, שנותן את הנשמה שלו. זה הגדול.
אז יכול להיות אדם שאין לו כלום, אבל הוא מלא, הוא גדוש באושר, הוא גדוש בשמחה, הוא גדוש, הוא שלם במה שיש לו. הוא שלם במה שיש לו, הוא טוב לו במה שיש לו. אבל אחד שיש לו ואין לו, אז עוד יותר גרוע. כי בחיצוניות כולם מסתכלים עליו כאילו יש לו, אבל אתה לא יודע שזה פה גר העני הכי גדול בעולם. אני. יודעים, אני ראיתי סיפר את זה, כי מדומן לזה הבן איש חי, הוא מספר שהיה איזה מישהו, שהוא היה עשיר גדול, עשיר בממדים, באמת בממדים אחרים, משהו מטורף. הוא היה מלווה לבנקים, הוא היה מלווה כסף. ומישהו רואה אותו ככה יושב ובחשבונות והרימות של דפי וכותב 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 מבוקר ועד ליל. שמו לו צלחת עם אוכל, שובח ביותר, הוא עשיר. והאוכל לידו מתקרר, אמרו לו תאכל. עזוב אותי. בא אליו החבר שלו ויושב שם לידו, מסתכל עליו, מסתכל עליו, אמר לו תגיד לי, אח שלי, עד מתי תהיה כזה עני? עני? שוק עני עשיר גדול באזור. אמר לו, בחיים שלי לא פגשתי עני כמוך. אתה עני מרוד. אתה נורמלי. אחד הדפים שאני מחזיק בו, שווה אותך ואת אשתך ואת הילדים שלך, ואת כל הבית שלך, את כל הנכסים שלך, ועוד נשאר עודף. אתה אומר לי, עני, אתה נורמלי? אמר לו, אתה עני מרוד. בוא תסביר את עצמך. אמר לו, תראה, אני אוכל בשקט. אני אוכל בשקט. בשקט אתה, טוב שפת חרבה ושלווה בה, מבית בלי זיו חריב. אני אוכל בשקט, יש לי שלווה. אמר רבי אלעזר, איזה הוא עשיר שיש לו נחת רוח בעושרו. אתה יודע מה זה נקרא עשיר? יש לו נחת רוח בעושר שלו, הוא יכול ליהנות ממנו. אבל אתה אדם שיש לו עושר והוא בכלל לא נהנה ממנו. אני לא יודע איך אפשר לקרוא לזה עשיר. אומר לו, אדוני, אתה לא נהנה. אתה אפילו לא אוכל. אתה כל הזמן כותב וכותב. תגיד לי, אתה כזה עני שאתה לא יכול להביא איזה מישהו שישב ועשה את העבודה הזאת ואתה תשב לך בנחת? מה, אתה חוסך עוד כמה אגורות בשביל לתת לפועל את העבודה שלך? אתה יודע כמה אתה מסכן? יש אנשים שאתה מלא כזה. נו, מה זה אומר? מספרים בבנקים זזים. נו, ומה אתה עושה? הוא לא רואה את הבית, הוא לא רואה את הילדים, הוא לא רואה את החיים. בוא'נה, אתה חתיכת עבד. אתה עבד. אתה קורא לעצמך עשיר? אתה עבד עבדים כנען ארור, כנען עבד עבדים לאחיו. אתה ארור, אתה לא בכלל ברוך בכלל. יש לך ואין לך, תראו בתורה. ואכלתם בברכות, בפרשת בחוקותיי, ואכלתם לחמכם לשובע, וישבתם לבטח בארצכם וחרב לא תעבור בארצכם. מה זה ואכלתם לחמכם לשובע? אומר רש"י, אוכל מעט ומתברך במעב. לא אומר לך שוב תאכל הרבה. אתה תאכל קצת, כבר שבע. פסוד. יש כאלה אומרים, בואי נעשה כללה זה. אין לאכול הרבה. לא, אוכל מעט ומתברך במעב. זה הברכה. הגמרא אומרת, צדיק אוכל לשובע נפשו ובטן רשעים תחסר. מי זה צדיק אוכל לשובע נפשו? זה רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. מי זה בטן רשעים תחסר? זה פקח בן רמליהו. היה אוכל ואוכל ואוכל ואוכל. רבי יהודה הנשיא. הגמרא אומרת על הפסוק, ולאום אלאום יאמץ ורב יעבוד צעיר, ולאום אלאום יאמץ זה רבי ואנטונינוס. רבי זה היהודי, זה הצדיק, ואנטונינוס זה הגוי שגם למד תורה על ידי רבי. שלא פסק מעל שולחנם לא צנון ולא חזרת, לא בימות החמה ולא בימות הגשמים. אבל רבי כשנפטר, הרים 10 אצבעותיו כלפי מעלה ואמר, אני נשבע שלא נהניתי מהעולם הזה אפילו באצבע אחת. מהעולם הזה הוא לא נהנה, הוא נהנה מהעולם הבא, הוא ראה עולמו בחייו. העולם הזה? לאכול? בשבילו זה היה לאכול. לאכול על מנת לאכול, למנת על מנת להחזיק את הגוף. זה לא מדרגות שלנו, עוד פעם. אבל לפחות לראות רבותיי מה האמת. להבין מהי האמת. האמת היא רבותיי, זה לא להשקיע את חיינו עכשיו בארוחות שחיתות ובכל מיני. זה לא החיים. זה לא החיים. יש לנו בתורה מצווה לאכול. תשב בשבת דח שלי להתענג בתענוגים בבורים וסלב ודגים. וואו, בבורים, סלב ודגים. תאכל אח שלי עוגות ותעשה פיצוחים. בסדר. זה ודאי מצווה, זה דבר גדול, זה מתענג את השבת. אבל עוד פעם רבותיי, מה המטרה שעומדת מאחרי הדברים? מה המטרה שעומדת מאחרי הדברים? איפה הנקודת מבט שלי? בתור בן אדם צריכה להיות מרן בשולחן ערוך, מה כותב? בכל דרכך דיו והוא יושב רוחותיך, אומר מרן, תדע לך
שאדם אוכל, יאכל בשביל שיהיה לו כוח ללמוד תורה, לעבוד את השם. יושן, שיהיה לו כוח לעבוד את השם. כל מה שאתה עושה, הולך לברכה, שיהיה לי כוח לעבוד את השם. הלכת לים, לעבוד... הכל במטרה אחת. אומר מרן, זה יקבל שכר על זה שהלך לים, כאילו למד תורה. אכל, הזמן שהוא אכל, כאילו למד תורה. הלכת לעבודה, כאילו למד את התורה. למה? כי כל המטרה שלך היא אחת, לעבוד את השם. אז הכל זה נעשה דבר אחד, הכל צורך של עבודת השם. אז רבותיי, העניין הוא לא בענקים, לא בדברים גדולים. ותראו, לא תמיד הדברים הגדולים הם העיקרים. רבותיי, תגידו לי, יהלום הוא גדול? הוא מאוד גדול. הוא שווה הון. זה לא מתבטא בגודל. רבותיי, אנחנו חושבים שברכה זה תלוי בגדלים ענקיים, ממש לא. אין מעצור לשם לא שיע ברב או במעט. דבר קטן יכול לעשות ים של אור. לפעמים דברים ענקיים עושים הרבה חושך. מה צריך להיות? הנקודה שלי, נקודת האור הגדולה שצריכה להעיר לי בתור יהודי. מה זה? מנורה. שיוויתי השם לנגדי תמיד. מה מסמל את המנורה? מנורת שיוויתי. מה האור של היהודי בחיים? שיוויתי השם לנגדי תמיד. מה הברכה שלך? מה ייתן לך אור בחיים? מה זה אור? מה מסמל אור? אור מסמל ברכה. מי אמר לך? מי אמר לך שאור מסמל ברכה? אני אגיד לכם. תגידו לי, אם יש לי אוכל, יש לי את כל האוכל שיש, אבל אין לי אור, האוכל שווה משהו? סעודת שבת. הגמרא במסכת שבת אומרת, ותזנח משלום נפשי, זה נר של שבת. זה נחסר להם אחרי החורבן. ותזנח משלום נפשי. אין שלום כשאין נר. אפשר לאכול? איך תאכל? הגמרא אומרת, עני לא שבע לעולם. עיוור לא שבע לעולם. הוא לא יכול לסבוע. למה? הסוף הבא מהעיניים גם כן. תראה, עושים לך האוכל, עושים אותו יפה, לוקחים את החומוס, עושים עליו חרקה, סיבוב, החלקה על הקרח, שמים למעלה, עלה אחד של פטרוזיליה. תגיד לי, מה אני אוכל עלה אחד של פטרוזיליה? מי מתחלק בזה בשולחן? עכשיו 12 סועדים בשולחן של האולם, עלה אחד של פטרוזיליה. אח שלי, זה לך, זה לך, זה לך. אתם זוכרים את זה? אמא בישלה דייסה, נתנה לזה, נתנה לזה, ולזה לא, לאחרון לא נשאר. אח שלי מצטער, לא נשאר לך. תגיד לי, מה אתה צוחק עליי? מה זה הנשחה של פטרוזיליה? זה היופי. העין אוכלת. שמו למעלה קצת, פיזרו ככה למעלה פפריקה, וקצת ככה לזה. תכלס, אם תסתכל בצלחת אחי, סיבוב אחד לא נשאר כלום. עבדו עליך בעיניים. סיבוב אחד עשית, וכולם מסתכלים עליך. גמרת את הכל. לא היה פה כלום, מה גמרתי את הכל? סעוונת אחרת. עשו עיגול מסביב, באמצע עשו בריכה של תחינה, ווואלה תאכל אחי. אתה עושה סיבוב, בואי נה אחי, אל תשתפו את הצלחת נקייה מבריקה אחי. לא נורמלי. הכל זה שהעין תאכל. היום? היום האולמות של המפוארים? לא נותנים לך כמעט כלום לאכול, אין שם שום דבר. הכל תפאורה, הכל יופי, הכל נוי. העין אוכלת, אתם יודעים. אז אם אין לך שלום בבית, איזה שלום בית? נר, משום שלום ביתו, זה נר שבת. נר שבת, הוא נותן שלום, הוא נותן ברכה. כשיש שלום, יש הכל. עושה שלום, הוא בורא את הכל. כשיש שלום, יש הכל. ברכת תפילת 18 מסיימת בשים שלום. למה? כשיש שלום, יש הכל. אם אין שלום, רבותיי, בן אדם יהיה מיליונר, ויש לו בבית פיצוצים עם אשתו, טוב שבת פינת גג, מאשת מדנים. מעדיף לישון ברחוב על הספסל, ולא שם, ליד המזרובה הזאת. אל תשים אותי שם. אתם יודעים, היה פעם מישהו, הלך לבית גברות, שאשתו מתה, הוא רקד ליד הקבר. פתאום מלאך המוות עשה לו, הלו, אה, מי אתה? אמר לו מלאך המוות, שוגע, הבעלת אותי, חשבתי אשתי כמה. כאלה, אישה שלו זאת כבר מלאך המוות. מלאך המוות יכול להסתדר איתו, אבל אשתו, אתה השתגעת לגמרי, זה מטורף. אז הוא סובל, בואי נה, בן אדם סובל, יש לו בית, יש לו קול יפה, הכל, אבל אין לו חיים. ראה חיים עם האישה אשר אהבת, אישה לא טובה זה בר מינן, זה צרות. אז זאת התפלל כל חסיד, חסיד אליך לעת מצו, לעת מצו זו אישה. כשנאמר מצא אישה מצא טוב, הגמרא אומרת צריך להתפלל על זה, כן בטח, תתפלל, תתפלל שתזכה לאישה טובה. אני אבחר אותה, שרי תבחר ותקרב ושכון חצריך. אתה מה זה שכון חצריך? אתה תשען בחצר, תשען בבית. אתה תבחר, אתה תבחר. הוא מתחתן,
עם בחירת ליבו, אבל, זה אבל, ככה הם כותבים בהזמנה, ברגיל, אצל החרדים, עין בית גימל, עין בת גילו, מה זה בת גילו? 40 יום לפני, לידה, מכריזים, בת פלוני לפלוני, אוקיי, עם בחירת ליבו, טוב, בוא נראה מה בחרת, אחי, ימים יגידו ויעידו, בוא נראה לאן תגיע, אז אם אדם מקדים לזה תפילה, אז אשרה ואשר חלקו, אבל עוד פעם אני חוזר ואומר, רבותיי, שלום בית, זה לא שלום בית עם האישה, כי ההלכה אומרת שגם מי שלא נשוי חייב להדליק נר שבת אם הוא גר לבד. הוא גרוש בר מינן או שהוא אלמן בר מינן או שהוא יתום והוא גר בביתו. הוא חייב להדליק נר שבת. מה זאת אומרת? למה שלום ביתו? איזה שלום ביתו? אני לא נשוי. שלום שלך עם עצמך, שלא תתקל בכיסא וספסל ואתה תהיה עצמני. אך! פוי! בח! שמו הבית הזה! אך! בח! מרן הרב עובדיה אמר, הביא מדרש, מדרש פליאה. אתם יודעים מה זה מדרש פליאה? מדרש פליאה זה שהמילים שלו נראות מוזרות. למשל, אין מניחין תפילין אלא בשבת. מה? בשבת לא מניחין תפילין. אלא בשבת! מסביר, הבן ישחיים מביא בשם אביו, מסביר כמה הביאו את זה, שבשבת ראשי תיבות, במקום שיער, במקום תפוח. במקום שיער, דווקא איפה שיש שערות, במקום תפוח, איפה שהכיבורת, איפה שהשריר. בסדר, אז זה מדרש פליאה להסביר אותו. אז הוא, יש מדרש פליאה שאומר, מאיפה מיני לנו נר שבת, נר של שבת מן התורה, שנאמר, קצה נפשנו בלחם הקלוקל. מה? מה קשור? לחם הקלוקל? איך הגעת מזה נר שבת? מדרש פלא תמוע. אומר הרב, תדע לך, למה המשראל לא אהבו את המן? והמן כזרע גד לבן הוא. איזה צבע היה המן? לבן. אבל כל הטעמים יש בו. זה גלידה? גלידה. גלידה פיסטוק, גלידה פיסטוק. קרנץ' פיסטוק, אחי, 30 שקל אחד. חינם. רוצה עכשיו סטייק אנטריקוט? וויל. מדיום, רל, מל, גל. מה שאתה רוצה, אח שלי. מה שאתה בוחר, אשרי תבחר. מה יותר טוב מזה, תגידו לי. לא עושה כאבי בטן, אין צרבות, אין חולאים, אין מצב להשמין ממנו בחיים, לחם אבירים, אכל איש לחם איברים, ככה גמרא ביומה, נבלע באיברים, לא יוצאים ממנו חוץ מכבודכם לשירותים. נקי, אח שלי, אתה אוכל קם כמו שישבת, אין כאבי בטן, אין גזים, אין מזים, אין גרום, בריא לחלוטין, סע. איפה יש דברים כאלה? איפה יש כזה דבר, תגידו לי רבותיי, מיליארדים גם יקנו את זה. אין. אז מה אתם בוכים? זה התשובה שעונים. רבותיי, תדעו לכם. הוא רצה טעם אבטיח, הוא קיבל טעם אבטיח. הוא רצה טעם מלון, הוא קיבל טעם מלון. מה שאתה רוצה הוא אכל. וגם אין לו בעיה של בשרי חלבי. הוא רוצה אחרי שהוא אכל סטייק עכשיו, במן, הוא טעם סטייק, עכשיו הוא רוצה טעם של גלידה פיסטוק חלבית. אח שלי, הכל בסדר. מה ברכו על המן? ברוך אתה השם, אלוקי מלך העולם, המוציא לחם מן השמיים. זו הייתה ברכה שלו. מה יותר טוב מזה? תגיד לי. איזה יופי. מה אתה רוצה יותר? תגיד לי. על מה אתה בוכה? תשובה. אמר מרן, תראה, כשהיינו ילדים, עוד היה את הדברים האלה, היה את המכוניות, היה יותר את העגלות של האבטיחים. אחרי זה מכוניות, מי שזוכר את הדוג'ים, הגדולים מתחילת, זוכרים אותם, מאחר מלא אבטיחים, והיה שם אחד, בדרך כלל יש לו גרון מני רושטה, בטיח, בטיח, אדום מתוק על הסכין, אחריות הבטיח. זוכרים את הצעקות האלה? זה היה מהיר מתים זה. אפילו המת היה קם, אומר, תביא חצי אבטיח, רק לך מפה. לך, שגעת אותי, תן לישון. צעקות, אין מצב פספס אותו. הוא עובר, אין אחד לא שומע אותו, אומר, הם מתים קמים. זה תחיית המתים זה. בקיצור רבותיי שואל שאלה פשוטה. למה אתה צריך להגיד אדום מתוק? תגיד מתוק. מה צריך שהבטיח יהיה אדום? ואם הוא לא יהיה אדום? מה אכפת לך? העיקר מתוק, לא? רבותיי, העין אוכלת. אדם רוצה לראות גם הבטיח בצבע אדום וגם שיהיה מתוק. אזן את העולם כולו בטובו בחן. בחסד. מה זה חן? שם נתן גם חן באוכל שלך. תראו לעצמכם רבותיי שכל האוכל שלנו היה אותו צבע. איזה משעמם היה העולם? מנגו? לבן. אבטיח? לבן. שזיף? לבן.
פרזק, לבן. תות שדה, לבן. הכל, לבן. הפך לבן טהור. איזה עולם שעמם זה. תראה איזה צבעים, אך שלי, רק מעצב אתה מתעלף. תראה איזה ענבים. ענבי טלי. היום נהיה ענבי טלי, ענבי שושנה. ענבים, אדם שגע לי את המוח. ענבי טלי. ויהיה תותים. וזה מנגו מאיה. אחד קוראים לה מאיה, אחד טלי, אחד שושנה. כבר כל השוק מלא שמות של נשים כבר. אבטיח חצבה. לא יודע, זה קיבל חצבת שם, לא יודע מה היה לו. לקיצור, רבותיי, כל פרי מצבע. איזה יופי! למה? גם העין אוכלת. אומר הרב, עכשיו תבין. למה עם ישראל לא אבו את המן? כי הכל היה אותו צבע, זה לבן. נכון, יש פה את האבטיח, הכל יש, אבל אין את הצבע. לכן, מכאן לומדים שנר שבת, מקצה נפשיך לנו בלחם הקלוקל. אם לא לך נר בשבת, אתה לא רואה את האוכל. לא רואה את האוכל, זה כמו המן שהיה לחם קלוקל לעיניהם של ישראל. לכן צריך אור. אז האור הוא ברכה. מה האור עושה? האור עושה ברכה. האור מביא שלווה. האור מביא שלום. בזה רבותיי צריכים לדעת, אין בעולם משהו שמביא אור לחיים של האדם כמו התורה שלנו. את הברכה אשר תשמעו. רבותיי, אתם יודעים מה הברכה הכי גדולה? אשר תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם. לא כתוב אשר תעשו. נכון שהמשמעות של תשמעו זה תקיימו, שמה ישראל קבל ואבן, זה לקיים. אבל רבותיי, אשר תשמעו, תשמע בן אדם, תפתח את האוזניים שלך. רבותיי, אם אדם לא יפתח את האוזניים לשמוע דברי חכמים, לתפוס את התורה באוזניים שלו, לבוא לשיעורי תורה ולשמוע. מתקרבים לחודש אלול, רבותיי, כל אחד צריך לתפוס את עצמו לדעת, אני לא מוותר על שיעור מוסר, יתהפך העולם, לא יודע מה יקרה, אני צריך לשמוע מוסר, אני צריך להתחזק. אני בחודש אלול אלך לסליחות, אני לא רוצה לומר אותם רק לשיר. אני רוצה באמת לחוש את מה שאני אומר, אני רוצה שאני מכה על הלב, אני ארגיש שהלב מכה אותי. אני ארגיש שכואב לי. כמו שאני אומר לכם תמיד שרבי יונח שנתן אי בשביל צריך פעם מישהו שדופק על הלב שלו. הוא בא אליו, לחש לו באוזן, אל תדפוק, אין אף אחד בבית. מה אתה דופק? אין שם אף אחד. הלב שלך מת. רבותיי, כל פעם שאני אומר את זה, אני מתפעל מזה מחדש. כמה זה אמיתי? האם הלב שלנו מרגיש משהו? כל אומר קרא ואומר מה יקרא, עקוב הלב מכל, אין למי לדבר, הלב הזה קבור, בן אדם מה לך נרדם, מי זה הנרדם הזה? אנחנו לא רדומים, אנחנו פה בבית כנסת. מי נרדם? הלב שלך נרדם. הוא ישנים את הרדמתכם, מי זה? את מי מהירים? את הלב מהירים. רבותיי, הלב שלנו ישן. ומלתם את עורלת לבבכם ועורפכם לא תקשו עוד. ומה על אדוני הולכת לבבך ולבב זרחה שאורת עורלת הלב. מי יכול להוריד את עורלת הלב? תגידו לי אתם. קרא בגרון אל תחסוך הרם כשופר קולך, אומר הנביא. אתה רוצה להוכיח את המסל, תצעק. דבר, תכניס להם לאוזניים. זה יוריד להם את עורלת הלב. אני לא מדבר פה על צרחות עכשיו ועל צעקות. הצעקה של בן אדם זה בא מתוכיות הלב. אני מדבר איתך בן אדם ואני מסביר לך. תדע לך כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא ולהשיג את מיטב הברכה זה קודם כל עריכת האוזן. שמיעה. תקשיב. שים את האוזניים שלך כמו הפרקסת. שים את האוזניים שלך כמו... וואי, מה הוא אומר? אני חייב לשמוע, אני אקלוט כל מילה. ממש. ושוטה בצמא את דבריהם. נשתות את הדברים, להרגיש שכל מילה פה זה כמו אדם צמא, שכל טיפה עכשיו זה בשבילו חיים. הדגים שבים, כשהם שוחים, יש להם ים של מים, אבל בכל זאת כשיורד גשם הם עולים לבלוע את הטיפה החדשה שבה, הם מרגיש עדיין אני צריך יותר. רבותיי, אנחנו צריכים, גם אם אדם מרגיש שאתה עושה, אני רוצה יותר. וקל וחומר מי שלא עושה. וקל וחומר מי שמרגיש שהוא נופל או יורד. רבותיי, זה הזמן של המקפצה שלנו. אם לא עכשיו, אם מתי? לתפוס את עצמנו לידיים. שמגיע חודש אלול, רח שלי, השמיעה, זה הדבר הכי גדול. המשנה ברורה כותב, רבותיי, בהלכות עשרת ימי תשובה, הוא כותב בימים הללו, מחודש אלול ואילך ימעט מלימודו. לימוד תורה. יעסוק בספרי המוסר. זה הזמן. צריך לעורר את עצמנו. רבותיי, אם אנחנו לא נתעורר, אתה תגיע לראש השנה חס ושלום כעץ יבש. רבותיי, שאחד בא לראש השנה סובל. סובל מהתפילה, סובל מהיום, מחכה רק שהוא יעבור. קל וחומר יום כיפור בכלל, עד ראש השנה, עוד יש חצי עול אחים, חצי עול השם, מתחילים לאכול. כיפור בכלל מסכן, הוא הולך למות. הוא מסתכל על השעון ואומר לו, מה שמך, תזוז כבר.
הוא מסתכל על השניות, 29, 30, 31, ריבונו של העולם, זה לא זז, זה לא זז. אני צמא, רעב, לא רוצה לשמוע את התפילות, אין לי כוח. אתה סובל. יש אחד אחר, רבותיי, נהנה מכל תפילה. מכל תפילה נהנה. הוא לא מרגיש איך הזמן עובר לו. כשנגמר יום כיפול, הוא אומר, חבר שהוא נגמר. לא הרגשתי אותו. הרגשתי אותו בעצמות שלי, והוא נגמר לי מדי מהר. אולי אני אומר תמיד, בן אדם יכול לבוא לשיעור תורה, ואחד יכול לבוא לשיעור תורה, אחד בא לשיעור תורה כי אשתו קפתה על עבר כגיגית. אם אתה לא עומד תורה, אז אתה לא בעלי יותר, אז תלך מפה. אני החלטתי את חייה שאנחנו מתחתנים רק על סמך זה. אז הוא בא ללמוד בשביל אשתו. הוא במדרגה של רבי עקיבא, בזכות רחל הוא לומד. אשרב. אז הוא בא ללמוד. אז איך הוא יושב בשיעור? כל רגע הוא מסתכל על השעון. 8:00. 8:30. 8:02. 8:02:02. וואי, 8:30. בואנה, אני לא עומד בזה. 8:50. 8:55. 8:50. רבי חנניה! איך אני אוהב את הרב הזה. אין עליו בעולם על רבי חנניה. אני אומר לך, זה הצדיק הכי גדול. הוא גואל את כולם מכל הצרות. איך שהוא בא, נגמר השיעור, נגמר הכל, הולכים הביתה. יש אחד אחר רבותיי שהולך ללמוד כי הוא רוצה ללמוד. הוא כל היום חכה בעבודה, מתי הגיע הזמן שהוא יבוא ללמוד. כשהוא יושב, ופתאום שומע רבי חנניה, מה רבי חנניה, אתה משתגעת, ועכשיו התחלנו ללמוד. לא מאמין, 9? הרב, עכשיו התחלנו. אני עכשיו, השעון עובד. שתיהם באו לשיעור, זה סובל, וזה נהנה. זה בא להתפלל בכיפור, זה סובל, זה נהנה. זה בא בראש השנה, זה סובל, זה נהנה. זה בא לסליחות, זה סובל, זה נהנה. זה הולך לסליחות, כי מה יעשה, מה ילך לסליחות, יגידו שהוא מדרוב. מה, אתה לא נורמלי, מה, אתה לא יהודי? אז הוא צריך לסליחות שיגידו שהוא יהודי. תוציא תעודת זהות, תראה להם, יהודי. מה אתה צריך לבוא? אתה סובל. אח שלי, תבוא לסליחות, כי אתה רוצה להגיד סליחה. לא בגלל שכולם באים, אני בא. מה, אני בתנועת עדר? מה, אני כמו ברחוב? כולם בהפגנה, גם אני בהפגנה. תגיד, מה אתה אהבל? מה אני חסר לכם מעצמך? מה אני צריך לעשות מה שכולם עושים? אני עושה כי צריך לעשות. אני לומד תורה כי צריך ללמוד תורה. לא בגלל שאשתי אמרה. השם אמר. השם אמר. וכשהשם אמר, סימן שזה דבר הכי טוב. אני לא מכיר מישהו שאוכל בגלל שהשם אמר לו לאכול. למה אתה אוכל? תשמע, השם אמר, חייבים לאכול. ברוך השם שהוא מגיע לאוכל, ברוך השם שמגיעים לאוכל, כולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהורה, בשירה ובזמרה. ברוך השם. מזל שבזה יש, ברוך השם, רגשות טובים. אם ללמוד תורה, אתה לומד בגלל השם? בטח בגלל השם, השם ציווה. אבל התורה זה כמו מים. כי הם חיינו ואורך ימינו, אדוני, אם אני לא לומד תורה, אני מת. אני רוצה ללמוד. אני רוצה ללמוד. אני לא יכול בלי ללמוד. התורה היא זה חיינו, ואם זה חיינו, אז כמו שאי אפשר להגיד, שמע, אח שלי, נו, כמה אפשר לנשום? בוא נעשה איזה שעתיים הפסקה. שעתיים הפסקה, לא לנשום שעתיים. אתה יודע איזה ניקיון זה? נקד את הראש. כל הזמן, פס, פס, פס. שחרר את המשאבה לאיזה שעתיים. מה קרה? אח שלי, דחין מודעות לפני זה. מודעות לפני זה, תכין נרות לבקרים, תכין ברכות לכל השבעה, והכל בסדר. תגיד, אתה מפגר? מי יכול בלי לנשום? כי הם חיינו ואורך ימינו, זה הנשימה שלך, זה התורה, זה החיים. לכן רבותיי, ידעו לכם, מקור הברכה זו התורה. את הברכה אשר תשמעו, והכללה אם לא תשמעו. בר מינן רבותיי, מסיר אוזנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. זה אדם רבותיי, גם אם יהיה לו זה כללה, הוא לא ייהנה מהכסף שלו. תהיה מחובר לקדוש ברוך הוא, תדע לך, אוכל מעט ומתברך במאב. אתה יכול לראות אנשים שנראה לך מבחוץ, כמו הרב שטיינמן עליו השלום, כמו הרב שחה עליו השלום, גדולי עולם שאתה יכלת לראות אותם גרים כמו עניים מרודים. רבותיי, ובבתים האלה גם הוא ראה שירים הכי גדולים בעולם. אמרתי לכם, הרב שטיינמן, אני אומר מילה, מילה, בחוץ לארץ, תביאו לי מיליון דולר בשנייה, 10 מיליון, שנייה הוא מקבל, 100 מיליון. כשהוא רצה, היה צריך את זה לישיבות, הוא ביקש בטוח כזה הגיע. הוא בחיים לא רצה לעצמו כלום. אמרתי לכם, הוא לא הסכים ששפצו לו את הבית, הוא לא הסכים כלום. אמר, אני הכי מאושר בעולם. מה אתם רוצים ממני? לא חסר לי כלום. הוא היה חי, הוא יושב על כיסא שהוא בנה אותו בעצמו מארגז, כל החיים שלו יושב על אותו כיסא, ולא היה איזה משענת גם. אמר, אם יש משענת, אולי אני אשען, לא ילמד טוב.
אני לא מרוכז, אני אחר כך ירדם. אז הוא ישב בלי משנה. המהרש"א, היה לו שיער ארוך. היה חבל בתקרה, היה קושר אותו לשערות שלו, בשביל זה גידל שיער, שאם הוא ירדם ויפול, זה ימשוך לו את השערות, אז הוא ירים את הראש חזרה. רבי יעקב טייצק. רבי יעקב טייצק היה יושב ולומד תורה, היה לידו שלמטה. שתי דליים של מים עם קרח. איך שהיה מרגיש שהוא נרדם, היה שלמוד כל הלילה. מכניס את הרגליים בתוך הקרח. מתעורר, המשיך ללמוד. מפחיד. אז זה היו האנשים העשירים הגדולים, רבותיי, זה העשירים. עוד פעם, אנחנו לא בדרגות האלה. אבל לפחות, רבותיי, את מה שיש לך תשמור. לשמוע, רבותיי, הברכה הראשונה שהתורה מדברת עליה היא, תשמעו. והיה עם שמוע, תשמעו. אל מצוותה שאנחנו מצוות אתכם היום. לשמוע. רבותיי, זה מתחיל מהאוזניים. זה מתחיל מהאוזניים. כשאדם האוזניים שלו יהיו פתוחות לשמוע תורה, גם השמיים הם לא הגבול לאן הוא יכול לנסוק. בעולם יהיה בעזרנו. וזכר אותנו באמת לברכה והרחיק אותנו מהכללה. קרב אותנו למצוות שלו, לשמוע לתורתו ולמצוותיו. והיה אם שמוע תשמע לכל אדוני אלוהיך. שימו לב, גם פה אם שמוע תשמע. והישר בעיניו תעשה. והאזנת למצוותיו. ושמרת כל חוקיו, כל המחלה שעושה נמצאים לשים עליך, כי אני אדוני רופאיך. בעזרת השם יתברך שיתקיים בנו פסוקים הנפלאים הללו, נזכה לגאולה שלמה בקרוב אמן ואמן. רבותיי, ברוך השם, באמת להודות לקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא, יצא לאור עולם הספר תומר דבורה עם הפירוש נזר שמואל של בני וחביבי רבי שמואל השם ישמרהו, נפלא. אותה הספר הזה תומר דבורה זה נכס צאן ברזל של עם ישראל. זה ספר של רבנו משה קורדוברו עליו השלום, שהוא היה ענק שבענקים, והוא כתב את הספר הזה על 13 מידות, מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע, איך ללמוד מהקדוש ברוך הוא את המידות שלו אלינו. מהו רחום, אף אתה רחום, מידה כנגד מידה אחד אחרי השני. והספר הזה, רבותיי, מי שלומד אותו, זה סגולה גדולה לרפואה, בפרט בר מינן מהמחלה הידועה. הידוע שמי שלומד בצוותא כמה אנשים לרפואה של מישהו כזה, זה סגולה גדולה. אז בכלל זה גם לעצמו, שהאדם יכול להינצל מכל מיני חולאים ומרים בישין, כי אם אדם נוהג כלפי חברו בחסד, ודאי שהשם נוהג איתו בחסד. לכן מי שיכול לרכוש את הספר הזה, יפה וטוב יעשה. שכל אחד יתאמץ, לרכוש את הספר הנפלא הזה, ולהעביר אותו הלאה. כל מי שתרם פה הקדשה, מגיע לו ספר חינם, ודאי ייקח, אבל האחרים רבותיי, מי שרוצה לזכות בספר הזה, 30 שקל, סך הכל לספר, מי שלוקח 4 ספרים, זה 4 ב-100, ככה בהתחלה עושים את המבצע הזה, וכל אחד יכול לזכות את עצמו, בני ביתו, חבריו, אחיו, אחיותיו, תת להם, אבל אני חושב שמי שלוקח ונותן למישהו, יגיד לו, אז מה תיקח סתם? אני נותן לך את זה מתנה, בתנאי, שתלמד בו, וזה זכות גדולה. קבל על עצמו ללמוד בזה 5 דקות ביום. ורבותיי, יש בזה תוספות וסיפורים והסברים, וזה ממש נפלא, הפירוש הזה. שתקחו את הברכה הזאת עליכם הביתה, והשם יהיה עמכם.